להחליט, אז רוץ. אוקיי. רגע, בבקשה. אוקיי. שלום, היום יום רביעי, ה-23 בספטמבר 2009, ואנחנו בראיון מספר 2 עם... מספר 3. 3, עם יצחק פונדק, הזמן רץ. עם יצחק פונדק בבית... בית בכפר, ביתן הארון. נכון. ואנחנו הגענו בריאיון הקודם עד קרבות עשרת הימים. גמרנו את ההפוגה, אנחנו גומרים את ההפוגה ומתארגנים לקראת קרבות עשרת הימים, וגם המצרים מתכוננים. כן. איזה, מה אתם עושים להם הטעיה לקראת סוף ההפוגה? תראה, אני עוד רוצה כמה משפטים להשלים את הפרק הראשון. אם אתה חוזר לתקופה הזו של המלחמה נגד המצרים, או בכלל של מלחמת העצמאות, אז לגבי חטיבת גבעתי בדרום, החודשים מרץ ואפריל היו חודשים של לחימה באויב המקומי. הצלחנו. אחר כך, בחודש מאי, הפלישה המצרית, היה מצב חמור. כי אנחנו היינו צריכים להתמודד עם צבא סדיר, והוא הגדול ביותר מבין הצבאות שפלשו, עם נשק שלא חלמנו עליהם. אז הייתי אומר שזה היה שלב של סכנה ממשית לקיומה של מדינת ישראל. החדשים, סוף מאי, ועד ל-12 ליוני, התחלת ההפוגה הראשונה, היו המסוכנים ביותר במלחמה נגד המצרים. נפילת ניצנים, נפילת גבעה 69. אתה יודע, יש ספר של חטיבת גבעתי בשני עותקים. חסר שם דבר אחד. המכתב שכתב מפקד החטיבה לחיילים ולמפקדים אחרי נפילת גבעה 69. זה לא פורסם בספר. למה? למה? כי הוא התבייש, הוא לא רצה שזה יפורסם. והמכתב הזה כולל 5 שורות. אני מורה בזה לכל חייל ומפקד בחטיבת גבעתי, להרוג כל מי שמנסה לברוח או להימסר לאויב המצרי. אני אראה לך את העותק, הוא ישנו אצלי. עד כדי כך? כן. כלומר, אפשר לומר שאחרי מכתב כזה, המצב היה ממש קריטי. אני חושב שהוא הגזים, אבל אחרי שברחו מגבעה 69, הוא היה בטוח שכל המערך מתערער, ויישובים יתחילו לברוח מהדרום. טוב, באה הפוגה. ההפוגה נתנה לנו קצת נשימה. איך מספר לי פה אחד הדיירים שהוא אומר, כשאתה הגעת לחופש, ואומר, גרנו באותו בית, פתאום בא חייל שרק במדרגות העורפיות להביא לך מברק, ואתה פעם ראשונה באת לחופש במלחמה, והוא עולה במדרגות העורפיות, ורואה את המגד שלו עומד ושוטף כלים עם סינור. זו הייתה בשבילו הפתעה כזו, שלא יכול היה להאמין שהמגד שלו... אז הוא זורק את המברק ובורח, כי הוא לא יכול היה לראות את הבושה הזו. אבל היה גם דבר נוסף, תראה, בשלב מאוחר יותר, זה נדבר בסוף של עשרת הימים, אני גיליתי פעם ראשונה שלמרות היד הקשה על החיילים בגדוד 53, הם אהבו אותי. הם אהבו אותי. ואנחנו נגיע לאחד הקרבות של עשרת הימים שנקרא איבדיס, נספר את זאת. אבל בוא נתחיל. טוב, בהפוגה הראשונה, זו הייתה הפעם הראשונה שיכולתי לתת לחיילים לצאת לחופשה. יש פה חייל מגדוד 53. וכשאני אמרתי לו, תספר לי מה אתה זוכר מהגדוד, הוא סיפר לי את אחד הדברים הנוראים ביותר. הוא אומר, אני לחמתי בנגבה. וכשהתחילה הפוגה הראשונה,
אנחנו כבר איבדנו הרבה חיילים. ובאנו אליך ואמרנו לך, תן לנו חופשה ל-48 שעות. אמרתי, אני לא יכול לתת לכם חופשה. אז אמרנו לך, ואם אנחנו נהיה רק 4 שנשארו מהגדוד, שתוכל לתת לנו חופשה על ג'יפ, תתן לנו חופשה. אמרתי, לא, לא תקבלו חופשה. הוא אומר, כעסנו עליך נורא. אומר, אתה כועס עכשיו? הוא אומר, לא, אני לא כועס, כי אני חושב שצדקת, אי אפשר היה לצאת לחופשה. אבל על מנת לטפל בחיילים שקיבלו חופש, והבגדים היו קרועים, והנעליים היו קרועות, ובמשפחה לא היה כסף לתקן את זה, העמדתי בתל אביב 2 צוותים, סנדלרים וחייטים. ולא רק החיילים היו באים לתקן שם, גם בני המשפחה שלהם היו באים לתקן שם. ואותו פולני שהיה במשקרת החסיבה, יהושע, דרש מהמחת לזרוק אותי מיד, כי הוא מבזבז חיילים על לא כלום. זה תפקיד, הוא אומר, של העירייה ולא של הצבא. אבל החיילים קיבלו את הטיפול המתאים, יכלו להביא הביתה או תרנגולת, או עז, או תבואה, שיהיה מה לאכול בבית. כלומר, אפשר לומר שבתוך ההפוגה הראשונה הזו, אפשר היה לקבל מילואים, וקיבלנו פלוגה מהגדוד של האצ"ל, פיזרנו אותם בפלוגות, ומילאנו את האבדות שהיו לנו במשך עד אז. ואם אתה זוכר, ברנדוט, נציג האום, השוודי, הגיש לאום תוכנית חלוקה שונה מהאוריגינלית, יחד עם הבריטים. לפי החלוקה הזו, קו הגבול בין מדינת ישראל למצרים הוא הכביש מאשקלון לפלוג'. כלומר, הנגב שייך למצרים. למעשה שייך לבריטים, כי הבריטים התכוונו להקים שם את המאחס שלהם ולוצאת ממצרים ומפלסטינה ולהקים להם מרכז בנגב בלי אזרחים, כמה היו שם יהודים או כמה היו שם ערבים. והתוכנית הזו כמעט ואושרה באום. בן גוריון שהיה מאוד רגיש שבאם התוכנית הזו תעבור לאום, אנחנו בצרות, צרות, נתן פקודה לוצאת להסתערות. להגיד לך שהכוח היה כבר מוכן להסתערות, וקיבל נשק שיכול היה להתמודד עם המצרים, אבל היה לנו דבר אחד שהוא, אני חושב, היה מכריע. תושבי הדרום, אני מדבר על הגזרה המצרית, תושבי הדרום, מגדרה והקיבוצים והמושבים, היו עובדים ביום במשק ובלילה עוזרים לנו להתחפר. ניסיון כבר היה לנו, כן? איך להילחם. וההתפטרות, ההתחפרות, והנשק התוספת שקיבלנו, והמילואים שקיבלנו, חיזקו את היחידות, ובמיוחד אני מדבר על הגדוד שלי, כי הוא היה בחזית, שאמרנו לעצמנו, הצלחנו עד עכשיו, אפשר גם להצליח. המצרים לא הולכים לתל אביב. הם אמנם הצליחו לעקוד בנו קשה בגשר עד הלום, אבל הם לא הולכים לתל אביב. אני נדמה לי שכבר סיפרתי לך על מה שרימינו את המצרים עם התותחים. כן, ספר על זה. עם התותחים. לא הקלטנו את זה, ספר על זה. היה לי רס"ר מהבריגדה, שם פניני, הוא חי עד היום. וזה הרס"ר שלא רצה להתנדב, הוא חטף את ליסטירת לחי. אז במפקדה בברטוביה, הוא בא אליי בהפוגה ואומר, בוא, צא איתי החוצה. אני יוצא החוצה ואני רואה 4 עגלות שמפנות זבל מהרפתות בברטוביה.
מכוסים עם ברזנט וצינור בולט. אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, תותח. אומר, תותח? למי? הוא אומר, למצרים. אני אומר לו, איפה הצוות? לוקח אותי הצידה, מראה לי מכונית מסע, עטופה בברזנט, מקלות תקועות בפנים עם קובעי פלדה, הצוות. אופנוע קדימה עם חייל, אופנוע אחורה עם חייל. הוא אומר לי, שדה התעופה של ברטוביה בחלקו המערבי בידי המצרים, בחלקו המזרחי בידינו, ודרך שדה התעופה הזה אנחנו מגיעים לעמדה שלנו בבית הרס. הוא אומר, אני רוצה להעביר תותחים שהמצרים יחשבו שאנחנו מחזקים את, את בית הרס כאילו להתקפה נגדה. אמרתי, קדימה. אז הוא יצא עם ארבעה תותחים כאלה, והסתכלנו על המצרים במשקפות, וראינו שעיניהם יוצאים. הם היו בטוחים שזה תותחים. ארבעת התותחים האלה הגיעו לבית הרס, הוא פירק את הגרוטאות, המיס אותם על המכונית, בדרך אחרת הגיעה חזרה לברטוביה, וכעבור שעתיים עוד ארבעה תותחים. וככה הוא העביר 12 תותחים לבית הרס. היות והיינו כבר מחופרים היטב, והייתה לי בבית הרס פלוגה, דרך אגב, מפקד הפלוגה, שמעון מרגולין, מרים טלפון אליי ואומר לי, המפקד, יש לי פה עמדה שאני צריך 150 חיילים, ויש רק 80, מה אני עושה? ואני אומר לו, אתה שואל שאלות? דו זה וזה בפנפילוב. מה אתה שואל שאלות? יש לך את כל התשובות בפנפילוב. אבל הוא העריך נכונה. דרך איפה יבואו המצרים מגבעה 69 לתקוף, ולשם הוא כיוון את כל הנשק. לא גבעה 69, לבית דרס. מגבעה 69 לתקוף את בית דרס. הוא העריך נכונה, וקבע שכל הנשק שהיה, והיו לו כבר מרגמות ומכונות ירייה, שאם הם יבואו למקום הזה, ואכן, ב-9 ליולי, 3 ימים לפני גמר ההפוגה, הופיעה פלוגה סודנית ופלוגה מצרית. דרך אגב, המצרים לא הגיעו בכלל, הם טעו בדרך, הם לא הגיעו. אבל הסודנים הגיעו עד לאחת העמדות שלנו. הוא נתן להם להגיע, ואפילו הכניסו שני פצצות לתוך העמדה והרגו לנו שני חיילים. ואז כל הפלוגה הייתה בדיוק במקום שהוא רצה. ואז הוא פתח עליהם באש, ומדווח לי, ניצחנו. כשהגעתי לשם בבוקר לראות מה יש, מצאתי 28 סודנים. והסודנים זה חבר'ה, וכל אחד זה... ושדה, אתה יודע, מין גיא כזה עם 28 סודנים. אז אני אומר לו, אין לך פצועים? אנחנו צריכים מודיעין. הם כנראה הרגו גם את הפצועים. אז אמרתי לו, בוא, קח עוד 5 חיילים, קח אלונקה, ובשטח שבין גבעה 69 לבית הרס, בטח יש עוד פצועים בדרך. ובאמת כ-100, 120 מטר מהעמדות שלנו, שלישייה. המייג'ור הסודני פצוע ברגליים. קורפורל סודני על ידו פצוע בידיים, ובטמן שלו עם הקרביים בחוץ. מקודם הוא ניסה להסתיר את הדרגות, אבל מצאנו את המזוודה עם כל המסמכים, והוא היה בטוח שאנחנו הולכים להרוג אותם. כשהוא ראה שאנחנו לא הורגים אותם, הוא פתח את הפה. והיא אומר לי, אני מפקר הפלוגה במצווה מצרים, ואני רואה שאתה מתנהג לפי אמנת ג'נבה, אז אני אמסור לך את השם שלי, את הדרגה שלי, את היחידה שלי. ולפי אמנת ג'נבה אני לא חייב למסור לך שום דבר נוסף.
ואני נתתי הוראה לקחת את המייג'ר על הלונקה, להביא אותו מיד לחטיבה בשביל לקבל מודיעין מה הולך פה, כי לא היה לנו שום מודיעין על הצבא המצרי. והגבר הזה פונה אליי ואומר, אני אלך ברגל, הוא היה פצוע ברגליים. קחו את הבטמן שלי כי הולך למות. הוא היה כבר מהקרוביים בחוץ. אני זוכר שעמדתו המכובדת הזו, שהוא בעצמו מוכן לוותר, רק שיצילו לו אותה את הבטמן הזה היה בן 17-16. לקחנו את הבטמן והוא אומר לי, תתנו חייל שיעזור לי, אני אלך ברגע. בסדר, לקחנו את הילד הזה, הבאנו אותו לבית חולים, בלילה הוא כבר מת, לא היה שום דבר, אבל הוא והקורפורל הלכו ברגל. וקצין המודיעין שלי, מישקה אייל או רובשקין, דיבר ערבית. אז הוא התחיל לומר, לשאול אותו שאלות, אז הוא אמר, סליחה, אמנת ג'נבה, אני לא צריך להגיד לך שום דבר נוסף. אז הוא אמר לו, כן, אבל הנה היא תעודה, אתה מתנדב, אתה מקבל מזכורת. אמנת ג'נבה לא מכסה, אז אם לא תדבר, אולי אנחנו באמת הורגים את כל הפצועים. ואז הוא התחיל לדבר. השאלה הראשונה שהוא שאל אותו, למה הקדמתם שלושה ימים? הפרתם את ההפוגה. הוא אומר, אתם הכנסתם 12 תותחים לבית הרס. מה רציתם? שאנחנו נחכה שאתם תתקפו אותנו. טוב. מצאנו את המזוודה עם כל המסמכים, הבאנו למפקדת החטיבה, ודרך אגב, המסמכים האלה אפשרו לצהר בסוף 48, באוקטובר 48, לפתוח את השלב הסופי, כי גם אנחנו הפרנו את ההפוגה. טוב, ניצחון גדול. הניצחון הראשון, שבוי מצרי, עם כל המידע, עם כל ה... אנחנו כבר יודעים כמה, מה כוחו, מה הנשק, מה התוכניות שלהם, הכל ידוע. בסדר. אני משמה רץ לנגבה. עדיין בנגבה עוד לא התחילה המלחמה. רק בבית הרס. ואני בודק את הדברים בנגבה, אם הכל מוכן להמשך המלחמה, ובדרך חזרה פותחים עליי באש מאיבדיס. ולפי תוכנית ולפי תוכנית ההפוגה, הצבא המצרי לא היה צריך להיות באיבדיס. מה הם עושים? מי זה שם? וכשאני דיווחתי את הדבר למפקד החטיבה, הוא אומר, אז תיקח יחידה מנגבה, ותבדוק מי יושב באיבדיס. טוב, בנגבה הייתה לי פלוגה בערך 90 חיילים, הוצאתי כ-40 מהם, עם מפקד הכי טוב שהיה לי, ואמרתי להם, תלכו בלילה. מי זה המפקד? תכף אני אגיד לך את השם. אמרתי, תלכו בלילה ותראו מה יש באיבדיס. מצרים לא צריכים להיות שם, אולי זה ערבים מקומיים שירו עליי. הם הגיעו ונפתחה להם באש חזקה. הם הסתערו על איבדיס. דרך אגב, היו לי שני מקלענים. אחד מהם חי עד היום הזה. אחד בשם דויץ' והשני בשם גייסט. אלה היו רצים תמיד קדימה ויורים מהמותן באש שוטפת. ובחלק גדול מהמקרים היו מסוגלים לעלות על המוצב, כי המצרים היו בורחים. הם עולים על איבדיס ומוצאים מערך גדודי של המצרים בהתארגנות. וכובשים את המקום. 40 איש שלנו. 40 איש כובשים את המוצב של מערך לא סודני. לו זה היה סודני, לא היו כובשים. אבל מצרים. הם הרימו רגליים וברחו. אני זוכר כשאני תכף נגיע לזה, כשבאתי לבקר, אז ראיתי איזה סכים, אז גררתי, נפלו גוויות מתוך הסכים האלה, כי החיילים שלנו אספו אותם שלא הראו. טוב, והפקודה הייתה, אם אנחנו כובשים את המקום, צריך לחזור לנגבה. המקום ההגנה הוא נגבה ולא איבדיס.
אבל פתאום אנחנו רואים שבתעלה, אחד התעלות, על יד המוצב, הרימה עצומה של נשק. שני תותחים, סיקס פאונדר, נושאי ברן, משוריינים, תחמושת בכמויות עצומה במכוניות. זה היה המקום שמשם רצו לתקוף את פרטוביה, אז הם הכינו שם מצבור של נשק. אז אני מודיע למפקד החטיבה, אני מצטער, אנחנו לא יכולים להוציא את זה ביום. כי המצרים תוקפים ותוקפים ותוקפים. אז הוא הסכים שנשאר שם עד הלילה. בלילה תחליף אותנו פלוגה אחרת, ואז נוכל להוציא את הנשק הזה. ‫שם 40 חיילים, ‫והמצרים מכיוון משטרת עיראק סוידן, ‫תוקפים ותוקפים ותוקפים ‫לכבוש את המוצב הזה בחזרה. ‫ויש הרוגים ויש פצועים, ‫ובצהריים בערך אני מקבל ידיעה ‫שהמצב חמור. ‫הוא אומר לקצין המודיעין שלי, למישקה, ‫הוא אומר, אנחנו נוסעים לאיבדיס. ‫מה? נוסעים לאיבדיס. אנחנו יוצאים מברטוביה לכביש לכיוון נגבה, לכיוון איבדיס, ואני לא יודע, הכביש עוד בידינו, הכביש כבר בידי המצרים. אווירונים מצרים כל הזמן באוויר. פתאום אני רואה מכונית מסע עם פצועים שלנו מאיבדיס נוסעת לברטוביה. אני עוצר. הוא מדבר עם הנהג, הכביש פתוח או לא פתוח. ופתאום פצוע בגדוד 53, עם אקדח ביד, מולי במרחק של 20 מטר. אני מסתכל על הפרצוף, אני כבר הענשתי את החייל הזה איזה 20 פעם, ואומר, עכשיו הוא גומר אותי. הוא פצוע, עם אקדח ככה. מה אני יכול לעשות? אני אקח את האקדח שלי, אני ארוג אותו? פתאום הוא מסובב את האקדח, ואומר לי המפקד, הבאתי לך מתנה משדה הקרב. אמרתי לעצמי, אם הפרצוף הזה מביא לי מתנה משדה הקרב, כן, דרך אגב, גנבו לי את האקדח הזה בכפר יונה לפני 3 שנים. זה היה אקדח של מייג'ר מצרי שנהרג, והוא הביא לי את האקדח הזה מתנה. אנחנו עלינו על הגבעה, היו כבר 6 הרוגים ופצועים, יללות, והמצרים תוקפים, והצעקות של החיילים, המגד איתנו, היה כאילו תשלום עבור כל מה שיכול להיות. הם התאוששו, הם כבר היו באפיסת כוחות. אני וקצין המודיעין נכנסנו לעמדות. תפסנו נשק של הרוגים, והתחלנו יחד איתם להדוף את המצרים. דרך אגב, התקפות של המצרים לא היו רציניות. אני זוכר שאז למדתי איך הם תוקפים בכלל. אז הם לא תוקפים לפי פקודות, אלא לפי שריקות. שריקה אחת, לקום. שתי שריקות, סייר. 3 שריקות לוסגת. בדרך כלל, את השתיים הם לא היו שומעים, אחד הם שמעו ואת 3 הם שמעו. ככה שהתקפות, היו התקפות של חיל אוויר ותותחים, זה שהפיל את האבידות. אבל התקפות המצריות, יכולנו לעמוד, דרך אגב, העמדות קיימות עד היום הזה שם. ניצחון. באותה התקפה שאנחנו ביצענו, כן, יצא גדוד ה-54. לתקוף את הכפר הערבי בית אפה. ופלמח צריך היה לרבות את משטרת עיראק סוידן. הפלמח נכשל. גדוד 54 נכשל ואיבד פלוגה שלמה. והנסוגים מהפלוגה הזו הצטרפו אלינו וחיזקו את קו ההגנה שלנו. זו הייתה פלוגה שהייתה חלק מוקבת גם מפלוגת הנחיתה של חיל הים. נכון, נכון. הם כולם כמעט הושמדו. והחזקנו מעמד עד הלילה, והמצרים בלילה לא תקפו. הוצאנו את כל הנשק, ועם תהלוכת ניצחון
איבדיס לתל אביב. התותחים האלה, כבר יומיים, כבר פעלו בידינו. תפסיק לרגע. תראה, ניצחון שני. מיד אחרי זה הותקפה נגבה פעם שנייה. והקרב על נגבה הפעם היה מאוד קשה, כי מה שהמצרים התכוונו לעשות בעשרת הימים, זה לכבוש באיבדיס את ברטוביה, כפר ורבורג, וליצור קו שמהקו הזה דרומה, הכל שייך למצרים, וצפון הם כבר לא התכוונו ללכת. נגבה הותקפה. ולא הייתה לי רזרבה. בשארבע אחר הצהריים קיבלנו ידיעה מהמצרים שנגבה נפלה. ופה שני דברים מעניינים מאוד. דבר אחד, שבברטוביה היה חקלאי בשם ברוורמן. הוא היה יהודי מאוד מעניין, מפני שהוא היה מוכתר של ברטוביה הרבה זמן, דובר אנגלית שוטפת. הוא גם היה בין אלה שהיה משיג נשק מקצינים בריטיים שבאו לחופש ממלחמת העולם השנייה. הוא היה מריח אותם, אבל הם היו מביאים לו כדורים, רובים, מקלע לפעמים וכך הלאה. והבן שלו היחיד היה קשר בנגבה, אלחוטאי בנגבה. איך נודע לו שאני הולך לתקוף את נגבה, כי היא כבר בידי המצרים, קשה לדעת, אבל זה היה בית שהייתי צריך לנוח, הייתי בורח לבית הזה, והיה לי שם חדר עם מקלחת, עם אוכל. אף אחד לא ידע איפה אני נמצא בשביל לנוח איזה 5-6 שעות לישון אצלו. הוא נתן לי מכתב. הוא אומר לי, אם הבן שלי חי, תמסור לו את המכתב הזה. אני חשבתי שאני יכול ליפול בשבי. אני לא יודע מה הוא כותב במכתב. אז פתחתי את המכתב וקראתי, ואמרתי, אני אמסור לבן בעל פה מה שכתוב במכתב הזה. תשים לב, אבא, בן יחיד, שנמצא בנגבה, מודיעים שנגבה נפלה. דרך אגב, לפני שקיבלנו את ההודעה שנגבה נפלה, הוא מתקשר אליי בטלפון, ואומר לי, המצרים על הגדר, ואנחנו לא נוכל להחזיק מעמד. ואני אומר לו, איפה אתה? מאיפה אתה מדבר? הוא אומר, אני מדבר מהבונקר, ואני נותן צריכה לחיילים החוצה. ועל ידי יש לי מזכירה שאשתו. והיא שומעת שאני שולח את הבעל שלה להיירג, והיא על הרצפה המאולפת. אני רוצה שתבינו. וכותב האבא לבן שלו, אם נשארת בחיים, אני מקווה שלחמת בכבוד למען המדינה. לא היה לי כוח, אז אמר לי, מפקד החטיבה, כל מי שאתה יכול תרכז ולך בלילה להשתלט על נגבה מחדש. הייתה גבעה 105, שהייתה דרומה מהכביש הראשי לנגבה, הייתה בידי המצרים, אז הוא אמר לי, מפקד החטיבה, אני שולח את שואלי שמשון לכבוש את 105, אז הכביש יהיה פנוי, לך לנגבה. אני הגעתי בחצות לנגבה, נגבה קיימת. עייפים, הרוגים, פצועים, מצב. ניגש אליי חייל, אני חושב, הוא רימה אותנו, הוא היה בגיל 17, הוא אומר לי כך. המפקד אומר, אנחנו היום למדנו דבר אחד. שכאשר שני הצדדים עייפים עד מוות, מי שנלחם עוד 5-10 דקות הוא המנצח. ואנחנו לחמנו עוד 10 דקות. הוא אומר לו, איך? הוא אומר, אני הכי צעיר בגדוד, כשהתחילו המצרים לתקוף בשעה 3 אחר הצהריים, גדוד שלם עוד פעם,
ולנו כבר לא היה כמעט תחמושת, ולא הגיע מים אפילו לשתות. ויוני, חום זוועתי, רצתי מעמדה לעמדה וצעקתי, גם הם עייפים. וכל מי שהיה לו, הוא אומר, נשק ביד. התחלנו לראות עליהם, והם היו עייפים. ועדיין, כשאני הייתי שם, עוד היו צריכות של פצועים מאחורי הגדר, של פצועים מצריים שהם עוד לא אספו אותם. ניצחון. ניצחון שלישי. נעשתה עבודת מיקוש טובה מאוד שמה, בנגבה. כן, ובנגבה, בקרב השני, הצטיין מפקד האזור, כן, קובה וילן, כי מפקד הפלוגה, זה שלחתי אותה החוצה, לא היה הכי חזק. אז בהתקפה הראשונה היה לידו מישקה רובשקן, אייל. בהתקפה השנייה היה קובה וילן, שהוא היה מפקד טוב מאוד, ויחד הצליחו, תראה, הרי גם החטיבה תגברה את, בשני הקרבות את נגמה. בהתקפה הראשונה, מפקד החטיבה העביר לידי ארבעה ג'יפים של הפלמ"ח עם מכונות ירייה. והם תקפו את המצרים מהעורף. בהתקפה השנייה, הוא הצליח להביא ארבעה נפוליאונצ'יקים. עם תותחן מעולה מניסיון בצבא זר. והם התחילו להפציץ את המצרים מהעורף. דברים של סיוע גרמו לכך שעזרו לנגבאים לעמוד בשני הקרבות, ניצחון שלישי. עוד לא הספקנו להתאושש, תוקפים את ג'וליס. ופה יש דבר מעניין בגדוד 53. פלוגה ג' של הגדוד, יוסקי גבר, האלוף במילואים יוסקי גבר, היו לו שני קרבות מעניינים ביותר. בשניהם לא היו אבדות, היו ניצחונות, אבל מעניינים. בעשרת הימים, בהתקפה על ג'וליס, הגדוד היה מחולק לשניים. צד אחד היה סגן מפקד הפלוגה, שהוא היה מברטוביה, והוא עשה תרגיל, הוא הכין מתקן שהיה יורה קש, בשביל להגיד למצרים, זה תותח יורה עליכם. והמצרים שבאו מוויג'דל, הפעילו את כל התותחים שלהם, ושם לא היו חיילים בכלל, כי הוא היה מפעיל את זה על ידי חוט מרחוק. לא תקפו אותם. המ"פ גבע ישב בצד המזרחי של אותו כביש עם כוח פלוגתי, והמצרים התחילו להסתער והגיעו עד למרחק של 100 מטר מהעמדות הראשונות שלנו. באיזה כיוון הם תקפו? מכיוון מג'דל? הם תקפו מכיוון מג'דל, הם הגיעו כמעט עד לכביש. ברור. עד לכביש, כן. והם הביאו לשם רכב עם תחמושת. פגזים שלנו פגעו בתחמושת הזו. והתחמושת התחילה להתפוצץ ולהרוג את המצרים מסביב, אז הם הרימו רגליים והסתנקו. ניצחון שלישי. מדווחים לי מגלון, התקפה מצרית על גלון. ואז היו לנו כבר מכשירי דיבור, והמפקד, שהכרתי אותו היטב, הוא היה גם, היה לידי גם בארגון ההגנה, שהייתי מפקד נפה, אומר לי, המצב הוא קשה ביותר, ואני לא יכול לעזור לו. אז אני אומר לו בטלפון, נגבה, גלון זה נגבה, או גלון זה ניצנים, מי אתם? והוא עונה לי, גלון זה נגבה. שאלתי אותו אחר כך, מה זה עשה לך? הוא אומר, אתה לא יודע מה זה עשה לי. עצם הדבר שאני יכול ליפול וישימו אותי בבגידה כמו שהיה בניצנים, אתה חיזקת אותי עם העניין הזה. הם עצרו את המצרים על יד הגדר. הנכון הוא שהיו שם בעיקר ערבים מקומיים עם יחידה לא גדולה מצרית. ניצחון רביעי. טוב,
יש ניצחונות אלה. חכי בסוף עשרת הימים, הרי העניין התחיל בתשיעי ליולי עד ה-20 ליולי. אנחנו מקבלים פקודה לצרף פלוגה לגדוד שריון של משה דיין ולכבוש כפר שנקרא קראטיר ולנתק את המצרים ממצודת יואב עד לפלוצ'ו. משה דיין עם הגדוד שלו שקע בתוודי, לא יכול היה לוצאת. סגן מפקד הפלוגה היה זה מבר טוביה. והוא היה גבר. הדיין שכב לישון, והוא הוציא את הטנקים שלו מהוואדי. הזחלמים, לא, היו גם כמה טנקים. והגיעו לפנות בוקר עם הפלוגה, וכבשו את הכפר. לא היו מצרים שם. ערבים ברחו, וקראטיה בידינו. למה צירפתם פלוגה לגדוד הזה? זו הייתה פקודה שהוא... כן. אני אחר כך הבנתי שדיין אמר שאחרי הכיבוש הוא לא רוצה להישאר שם. הוא יצא לתפקידים אחרים. ואז צריך מישהו שיחזיק את הכפר הזה. מי יחזיק? פלוגה מגדוד 53. טוב, הם נכנסו, ערבים ברחו, והפלוגה התחילה להתארגן, ואני נוסע מכפר ערבי אחר שנקרא חטה. עובר את הכביש, חוטף אש מצרית מפלוג'ה, הם לא פוגעים בי, אני נכנס למוצב, נפגש עם מפקד הגדוד, יוסקי גבע, איך להיערך, דרך אגב, עד היום הם מכחישים. את העובדה שהייתה פלוגה מהגדוד שלכם שם? בבקשה. מה הם מכחישים? שאני הגעתי לשם. בסדר, אוקיי. הם זוכרים, שאל אותם על מלחמת העצמאות, הם לא זוכרים שום דבר. ובדרך חזרה אני חוטף שוב פעם אש, ואני מצליח לעבור את הכביש מבלי להיפגע, ניצחון חמישי. טוב, אבל המצרים מנותקים. מצודת יואב מצד אחד, פלוג'ה מצד שני, ואנחנו באמצע. בבוקר, מנסים המצרים לכבוש את קראטיה. אבל הם כבר בקרב השישי, חמישה, הם כבר הפסידו. ובקרב השישי הם כבר לא אלה שתקפו את בית הרס. ובכל אופן מגיעים טנקים וחיל רגלים. וזה שוב פה מהקרב השני של אותה פלוגה שהצליחה. בג'וליס. של יוסקי גבע. כן, יוסקי גבע. ויש לי חייל עם פיאט, שמו רון פלר. וכאשר הטנקים מתקרבים כבר ל-30 מטר מקו העמדות שלנו, מאחורי גדר צבר, הוא מפעיל את הפיאט שלו ופוגע בטנק מצרי. הטנק נפגע. לפי מיטב ידיעתי, הוא גם פגע בטנק שני. הטנקים מתקפלים, המצרים נסוגים, אין לנו לא פצוע, לא הרוג בקרב הזה, השישי של גדוד 53. שישה ניצחונות. בעשרה ימים, שישה ניצחונות. אני מקבל מינוי מפקד חטיבה. מתחילה הפוגה השנייה, ואני מקבל מינוי מפקד חטיבה. מי הפך להיות מגד במקומך? מגד במקומי הוא קצין האגם. זה שהייתי צריך לזרוק אותו בשיירה לניצנים. אבל... אין לך מילה? לא. הוא ידע את כל התרגילים. וידע ככה לסובב את העניין, שתמיד הוא היה יוצא. אני אתן לך דוגמה. הוא זה שנתן הפקודה בשיירה לגד ולגלון לראות לכיוון גד.
שם התקדמו אנשים שלא ירו. למה אתה נותן פקודת אש? ובפקודת האש שלו נהרגו שבעה אחרים. עכשיו, כשהוא מסביר את זה, הוא לא אומר שהקרב הזה היה על יד המשוריין של הפיקוד, כי הוא היה מפקד המשוריין של הפיקוד. הוא אומר, הם נהרגו בכלל במקום אחר. הוא היה זה שבשיירה לניצנים, נשאר בניצנים, ולא חזר להציל את החיילים, ואת ביצעי המפקד הפלוגה. כלומר, איך אני המלצתי עליו להיות מפקד שיחליף אותי? אני לא יכול להסביר. זה הכל היה תרגיל של... של כן. אז אתה לא המלצת? וזה היה... המלצתי. המלצת? כן. איך? עובדה. טוב. היום, בספר הרביעי שלו, הוא מופיע בשם הפרזיט. הוא היה פרזיט. למה הוא היה פרזיט? מפני שאחר כך, שכתבו את ספר גבעתי, לא ראינו אותי לספר, לא ראינו אותו. אחר כך, הוא ניסה בכל מיני דרכים, היות והוא בסך הכל היה בשלושה קרבות כמגד, שבאחד הוא כשל לחלוטין, ובשניים האחרים היו קרבות של הגנה, של למנוע מהירדנים לבוא לעזרת המצרים. כי אחרי הכישלון שלו הראשון לתקוף את מוצבי עיראק סוידן ולכבוש, מפקד החטיבה העביר את התפקידים לגדודים אחרים. וגדוד 53 נשאר בעורף. אבל הוא כל הזמן דחף את עצמו, אני מגד, אני מגד, אני מגד. וידע את כל התרגילים של ההסברה. אז אתה בהפוגה השנייה, הוא מתמנה, איך מה היה שמו דרך אגב? נחמן ניר. נחמן ניר, כן. נחמן גורפינקל ניר. גורפינקל ניר. הוא הפך להיות מג"ד 53, ואתה עולה לעודד. אני עולה להיות מפקד חטיבה. אבל היה פה עוד דבר אחד. כשאני יצאתי לשבועיים חופש, גמרתי את התפקיד והלכתי הביתה לנוח שבועיים לפני שאני מקבל את חטיבה 9. ופתאום בבוקר אחד אני רואה חיילים סוחבים מקרר. בימים ההם מקרר. לאן הם סוחבים את המקרר? אליי הביתה. אני שואל מאיפה המקרר? כל חייל נתן חצי זהוב, חצי לירה, בשביל לקנות למפקד הגדוד מקרר. אתה יודע מה זה בימים האלה מקרר? חשמלי? חשמלי, כשאתה צריך קרח, אתה הולך לעגלה שמוליכה קרח לקבל רבע בלוק. קרח, מקרר ששירת אותי הרבה, היה מקרר מצוין, ששירת אותי הרבה שנים, זו הייתה המתנה של הגדוד למפקד שלהם, שדרך אגב, משבעה מפקדי גדודים בחטיבת גבעתי. שישה גמרו את תפקידם כמגדים עד גמר המלחמה. היחידי שקיבל מינוי שהוא מפקד חטיבה. גדוד 53. טוב, אז אתה מגיע עולה צפונה? לא. עוד לא עולה. לא. אני מקבל פקודה שחטיבה 9 נמצאת על יד חיפה בהתארגנות. אני מנסה לוקחת איתי כמה מפקדים מהגדוד, המח"ט לא מאשר. כי אני רציתי כמה מפקדים קרביים, ידעתי שחטיבה 9 בצרות, כי הם לחמו נגד הסורים, זו הייתה חטיבה מצוינת, זו חטיבת עודד שכולה הייתה בנויה מאנשי הגליל. אבל במלחמה נגד הסורים נהרגו הרבה, נפצעו הרבה, קיבלו מילואים, עולים חדשים, אמרו לי שהם בחיפה, על יד טירה, הם נמצאים להתארגנות ושם אני מקבל אותם. טוב, בסדר. דרך אגב, ביומני בן גוריון כתוב שבהפוגה השנייה, הוא ממנה את שמעון אבידן כמפקד חזית הדרום, ואת יצחק פונדק כמפקד חטיבה 5, או את יעקב פרי.
פתאום הוא לא ממנה את שמעון אבידן כי הוא מי השומר הצעיר. הוא לא ממנה אותו כמפקד חזית הדרום, הוא מביא את יגאל אלון מהצפון לפקד על הדרום. ושמעון אבידן נשאר מפקד חטיבת גבעתי, ויצחק פונדק מקבל את המינוי מפקד חטיבה 9, כי מפקד חטיבה 9 יופה נזרק מהחטיבה, כי הוא באמת היה כישלון מוחלט. מאברהם יופה? לא, לא, לא אברהם, אורי יופה. אורי יופה. כן. ואני בא למפקדה, אני מפקד חטיבה, ומצליח לוקחת איתי סגן מפקד פלוגה אחד מהגדוד שלי. אני רואה שיש לי שלושה גדודים. יש גדוד אחד דוברי ספרדית. יש גדוד אחד שהמפקד שלהם הוא איש משטרה. יש גדוד שלישי שהמפקד שלהם הוא מגבעת ברנר. החטיבת עודד הוקמה על ידי, נדמה לי, גדוד 11 מגולני עבר אליה, נכון? חטיבת עודד בגליל הייתה בנויה על תושבי הגליל מצוינים. נכון, כן. אבל נדמה לי שחטיבה 11, גדוד 11 מגולני הוא עבר. נכון, נכון. והיה גדוד 91 ו-92. נכון. אוקיי, אוקיי. רציתי רק שיהיה כן. בסדר. אני מקבל שלושה גדודים ואני מסתכל לדבר מעניין. בכל גדוד יש 200-250 חיילים. בפלוגת המפקדה 600 איש. מה זה? כל פעם מהפלוגות עוד הולכים למפקדה, עוד... מה אני עושה עם חטיבה כזו? ואומרים לי, יש לך חודש ימים להתארגן ולאמן אותם אין לי מי לאמן אותם. אני זוכר שאני לוקח את קצין המודיעין ואני שולח אותו בלילה לבדוק כפר ערבי. והוא חוזר בבוקר, מביא לי דוח, אבל הוא לא היה שם. אני מקבל דוחות של אותו מפקד מגבעת ברנר. לא דובים ולא יער. אז אני מפתיע אותו פעם אחת ב-5 בבוקר. מגיע מבלי לדווח לו, עם קצין המודיעין שלי. ואני רואה שאני נכנס למחנה, איש לא עוצר אותי. אני נעצר שמה, כי ב-5:30 חיילים כבר צריכים לקום להתעמלות, אף אחד לא קם. כשהם הלכו, הטבחים הלכו למטבח והם ראו את המכונית של מפקד החטיבה, הם הזיקו את מפקד הגדוד והתחילו לרוץ, הנה ושמה. אני הולך למפקדה שלו, הדוח כבר מונח על השולחן. שקר, כזב. אני פונה למפקד החטיבה ואני אומר לו, החוצה עם המגד הזה. אז הוא אומר לי, אתה רוצה לפטר מגד מגבעת ברנר? הוא היה אסון של חטיבה 9. ומפקד הפלוגת המפקדה היה אחר כך צנחן שנפל במצנח באיזה אחד המדינות בעולם. טוביאס? מרסל טוביאס? כן. הוא לא היה באלכסנדרוני? לא, הוא היה מפקד פלוגת המפקדה בחטיבה 9. מרסל טוביאס. והוא הוציא מהפלוגה הזו וארגן מחלקה של לוחמים. וזו הייתה מחלקת הלוחמים, כן, גם אחי היה שם. הוא היה מפקד יחידת הסיור. היו לו כמה משוריינים. זה היה מה שמסוגל היה להילחם, אבל כל היתר. אבל לארגן אותם, והיה לי מפקד גדוד, אלה שדברי ספרדית מניקרגואה. שמו היה לסלו פטקי. לסלו פטקי הגיע לארץ ואמר שהוא היה בלגיון הזרים. מגד, הוא לא היה. הוא היה בלגיון הזרים, חייל. אני זוכר שאחר כך, כשהייתי השגריר במרכז אמריקה, הלכתי לניקרגואה, כשהוא שמע שאני בא, הוא ברח. הוא היה בטוח שאני אספר את כל הסיפור. שקרן, רמאי. אני זוכר שגיליתי שככה, במגד הזה, שכולם דוברי ספרדית, יש ככה, יש לו נהג
שצריך לדעת איפה כל בתי הזונות בחיפה. יש לו ספר שצריך לגלח אותו כל בוקר. ככה זה בליגיון הזרים. וכשהוא סיפר לי שהוא מליגיון הזרים, אמרתי בסדר, תקף נבדוק. אמרתי לו, ביום אחד אמרתי לו, בוא, אנחנו הולכים לחול אל הצוד, בוא. והבאתי אותו במכונית שלי, והמדתי את המכונית על יד הכביש, ואמרתי, אתה מליגיון הזרים, אתה בטח יודע ללכת, בוא נלך. אחרי חצי שעה הוא נשכב לי על הכביש, לא מסוגל לזוז. אמרתי לו, שקרן. לא רק שלא היית בליגיון הזרים, לא היית בשום מקום. טוב. הגבר הזה, היו לו גם שיטות של חינוך. זה היה זמן גם אפילו שסמיכות לחיילים לא היו. אז הוא היה עובר בלילה, מכסה את החיילים עם סמיכה. אבל פעם הוא מספר לי דבר כזה. פה יש אחד, הוא אומר, הוא רמאי, שקרן. תראה איך אני, לימדתי אותו להיות חייל. מה עשית? הוא אמר לי שהוא דתי. והוא לא יכול לאכול את האוכל הזה, וכך הלאה, וכך הלאה. הזמנתי אותו אליי למשרד. והכנתי אוכל, בשר, כל מיני דברים. והגבר הזה התיישב והתחיל לאכול. אמרתי, אתה לא אוכל? שקרן! היו לו שיטות, מישהו, אתה יודע, משלו. לסלו פתקי מניקרגו. הצלחתי איכשהו לארגן, ומהפלוגת המפקדה הוא הוציא לי 40 חבר'ה שאיתו הסכימו, כן, והוא היה היחידה המצוינת. ועוד לא הספקנו להתארגן, ומפקד הגדוד הזה, מאיזה, שהוא היה קטסטרופה, מגבעת ברנה, היה קטסטרופה. לא זוכר, היה קטסטרופה. אבל מבחינה ארגונית הצלחנו לארגן אותם יפה והכל בסדר, ואני מקבל ידיעה, הולכים לבוש את הגליל המערבי. והולכות שתי חטיבות. חטיבה 7 הולכת מצפת, ואני צריך ללכת להגיע לאיפה שגר יגאל אלון בקיבוץ. גינוסה. ומשם דרך הדרוזים לכבוש חלק מגליל המערבי, ואנחנו כבר ערוכים למבצע הזה. ובו זמן התחיל גם המבצע של יואב. ודרך אגב, במבצע יואב, לא יגאל אלון, המפקד הגדול של, של, של ההגנה. איפה? יצחק, שהוא היה מפקד חטיבת שריון. שדה, יצחק שדה. שדה. אמר ליגאל אלון, שהיה מפקד החזית, תעזוב את התוכנית של גבעתי. אני עם היחידה המשוריינת שלי גומרים את המלאכה. חוצים את הקו, כובשים את משטרת עיראק סוידן, ו... יגאל אלון אמר, באמת, אלה מתפארים יותר מדי. והלך לתוכנית, החטיבה שלו נשברה, נשמדה כליל. ואני מקבל פקודה להתקפל ולהגיע עם חטיבה 9 לדרום. זה היה אחרי שסיימתם את מבצע חירם. לא, לא, היינו מוכנים למבצע חירם. זה היה, הרי חירם, מקודם היה נקרא חירם 1, ואחר כך חירם 2. אני הייתי בחירם 1 שהייתי צריך ללכת מהקיבוץ של יגאל אלון, דרך הדרוזים. ואני מקבל פקודה להגיע מיד דרומה. איך החטיבה הזו, איך ארגנו את החטיבה של לילה אחד, כל החטיבה עברה מבלי שאיש ירגיש אפילו
והגיע לדרום, קיבלתי על זה... מי תופס את המקומות שהייתם בהם אתם? אף אחד. היו ביישובים עבריים. כן, אבל... אף אחד. אמרו לחטיבה 9 להגיע מיד לדרום, כי התוכנית של יואב לא הולכת. גדוד 53 נכשל. גדוד השריון, לא, לא, גם גדוד 53 נכשל. השריון הרוס, יצחק שדה. הגעתי לדרום. אומר לי, מפקד החטיבה, ועל ידו יצחק רבין, איזו מבצע שחטיבה עוברת בלילה אחד, כן, בלי אורות כמעט, מהגליל לדרום, איזה מבצע. הם חשבו, מי יודע מה זה חטיבה 9. אני נכנס למפקדה ועומד יצחק שדה ובוכה. טוב. אומרים לי, החטיבה תצא בלילה לתקוף את משלטי עיר הקסוידה. אני אומר לך, המפקד הקרבי היחידי ממש, היה אותו סגן מפה שלקחתי אותו מחטיבת גבעת, מהגדוד. ואני צריך להתארגן מהר, והכל היה בחיפזון, ואני יודע שאין לי מי להילחם. אני אשלח את הגדוד הזה של זה מגבעת ברנר. אבל פקודה זו פקודה, החטיבה יוצאת לכבוש את משלדי עיר הקסוידה. המשלט היחידי שיחידה כמעט ועלתה עליו היה של סגן מפקד הפלוגה. אבל הוא נהרג על הגדר. כשאתה אומר משלטי עירק סוידן, זה לא המשטרה, אלא המשלטים שמסלילים. אחרי, הרי כשניתקנו אותם, הם סללו דרך עקיפה מבורמה מצרית, ואת המשלטים האלה רצו לרבוש. אוקיי, אז המשלטי... ויוצאת החטיבה לרבוש יוק. מתחילים לסגת. טוב, אני ישבתי בקרתי, שם הייתה המפקדה, וקרתי התחיל להיות מופגזת בתותחים. דיברנו על התקפה של... אני נכשל, אבל פה יש סיפור מעניין. על ידי בקרטיה, במפקדה, יושבים שני קצינים מהחטיבה, שהם יושבים על ידי לראות איך הקרב הולך. ופתאום מתחילות להתפוצץ פצצות מסביב למפקדה. והשניים האלה יוצאים החוצה. אני יושב על יד המכשיר, אני לא יכול לזוז. הם יוצאים החוצה. והקרב נכשל. הגדודים חזרו, היה לי סגן מפקד הפלוגה הרוג, ועוד כמה הרוגים, כישלון מוחלט של החטיבה. וצלצלים לי בבוקר שאחד מהשניים איננו. איפה הוא? חפשו אותו. ואנחנו מתחילים לחפש. אולי הוא הרוג באיזשהו מקום, כי הם יצאו ממש תחת אש תותחים. עוברים מחצר לחצר, אין. חפשו, מחפשים, עוד יום, אין. פתאום ביום השלישי במרחק של 80 מטר מהבית של המפקדה, חייל אומר, שמעתי צעקות. השני שברח, הם שניים ברחו, אחד הצליח לברוח. השני נכנס לבית ושם היה בור מים. טעה, ירד לבור המים. שכב שם 48 שעות. ואנחנו לא ידענו, כי כנראה כשעברנו על ידה הוא לא צעק. פתאום הוא התחיל לצעוק, אז...
הלכו והוציאו אותו משם, ומה אתה עושה פה? אז הוא אומר, מה? אני ברחתי, אני לא ברחתי. אני יצאתי, ועודף של אוויר זרק אותי לתוך. שקר, כפר, לא חשוב. זה. המלחמה נגמרה. כלומר, הקרב הזה נגמר, ואני מקבל פקודה לחזור מיד לגליל. חירם, חירם שתיים. אבל לא לפי התוכנית הקודמת, אלא אני בנהריה, חטיבה שבע משוריינת בצפת, הם יוצאים מצפת ואני יוצא מנהריה ונפגש בזה. תרשיחה? לא, לא, לא בתרשיחה. בקיבוץ העברי, נו. ססה? ססה. בסדר, אבל שוב פעם, החטיבה שלי והכביש ממוקש. וצריך לפנות את המוקשים, ואין לי יחידה שמפנית. המחלקה היחידה והפלוגה היחידה של אחי עושים עיקוף ומגיעים לפני תרשיחה. היה שם כפר ערבי. איפה לפני תרשיחה? כן. היה שם כפר ערבי, לא חשוב. מיליה. מיליה. אבל לפני זה, בלילה, יוצא הגדוד הזה של זה מגבעת ברנר לתקוף מוצב מצרי, מצב קאוגג'י של 22 סודנים. גדוד שלם, הוא לא מגיע. ומתחיל לחטוף נפגעים, אז הוא מתחיל לסגת. ולא רק שהוא מתחיל לסגת, הוא גם לא אוסף את את הפצועים בדרך. עוד יומיים אחרי זה מצאנו הרוגים ופתקים על ידם שמקללים את המגעת שלהם. כלומר, הוא היה כישלון מוחלט. כן, ביום הראשון חטיבה שבע התקדמה יפה והיא התחילה להתקרב למקום המפגש איתנו, אבל אנחנו לא יכולנו לפרק את המוקשים והגדוד הזה צריכה לכבוש את המוצב הזה של תרשיחה, הוא לא הצליח. הפלוגת המפקדה עם 40 חבר'ה שלו, ואח שלי עם יחידת השריון, הצליחו תוך איגוף להגיע למאיליה. למחרת, וממאיליה, המשטרה כבר הייתה ריקה, הם התחילו לסגת. אבל פה, אספר לך שוב פעם משהו ש... תראה, אני השתמשתי באגרופים בחיים שלי בשלושה מקרים. ממש באגרופים. המקרה הראשון היה שכשהגעתי ארצה, ב-36, הגיע אח צעיר שלי ארצה. והתארח במשפחה. והיות ועבדתי בעבודות בניין, אז הוא התחיל לעבוד בעבודות בניין. הוא אהב לשיר. וכשהוא היה עובד בעבודת בניין, הוא היה שר. פעם אחת הוא בא אליי ואומר לו, חטף מכות. מי חטף את המכות? הוא אומר, יש שם צבא. הוא אמר לי, תפסיק לשיר, אני לא יכול לשמוע. הוא אומר, ואני לא יכול להפסיק. אז הוא ירד והפליק לי. אמרתי, בוא למחרת. אני בא למחרת, נכנס לאחד החדרים, ואני אומר לו, תשיר בקול רם עד הגג. וכמו שהוא מתחיל לשיר, קופץ היהודי הזה, ואני יוצא ואני אומר לו, אתה יקית את הילד הזה. טרח בפרצוף, עכשיו הוא יכול לשיר, הוא אומר, עכשיו הוא יכול לשיר כמה שהוא רוצה. טוב, לא ידעתי שהוא כזה מוכשר. טוב, פעם ראשונה. פעם שנייה, אנחנו בתרשיחה, ואני מקבל פקודה להגיע מיד לנהריה למפקדת המבצע. והכביש בשוליים ממוקש, והכביש צר. ואני נוסע,
וממולי באה מכונית מסע שלנו במרכז הכביש, והיא דוחפת אותי לשוליים. אני עוצר אותה. אני ניגש לנהג ואני אומר לו, מה אתה עושה? אתה לא יכול לנסוע בקצה האספלט, לתת לי לעבור? אז הוא אומר, מה אתה רוצה, שאני ירק פה על הכביש? וכמו שהוא אומר לו, אם היה בום בפרצוף, והשיניים נופלות. דם, דם ושיניים. אני עובר אותו ואני מגיע למפקרת החטיבה, ואני אומר למפקרת החטיבה, תדע לך, אני עכשיו הוצאתי את השיניים מנהג זה וזה, ומכונית מסע, אז הוא אומר, עזוב, מי מתעסק עכשיו בשיניים? בסדר, שקט. אני מפקד הנחל, נפתח את הדלת ונכנס אדם עם שיני זהב. והוא אומר לי, אתה זוכר את המקרה? זה אני, אתה יכול לעזור לי שצהל ישלם עבור שיני הזהב שלי? אני אומר לו, אומר, אתה צדקת. אני פחדתי לעלות על מוקש, אז דחפתי אותך לשוליים, אבל יכולת להירק שם על ידי. אמרתי, בסדר, אם אתה אומר ככה, אני אטפל בצהל, צהל ישלם לך עבור השיני הזהב שלך. הוא הגיע עם פה מלא עם שיני זהב. טוב, אלה היו המקרים שאני השתמשתי באגרופים. זה שהשתמשתי באגרופים בפולין זה סיפור אחר, השתמשתי. אתה מגיע למפקדת החטיבה, החזית, מפקדת המבצע בנהריה. אני מפקדת החטיבה בנהריה, ובינתיים היחידה שלי מגיעה למעלות, לא היו מעלות, תרשיחא, ואני, הגדוד, החטיבה יורדת מתרשיחא, שיירה של קאוגג'י בנסיגה. בדיוק בצומת. אנחנו עוצרים אותם, חיילים בורחים, אבל יש ציוד, רכוש עצום, שהם ניסו לעבור ללבנון. בסדר, אני מפרק כפר ערבי אחד, שעל יד תרשיחא, הורס אותו לחלוטין בדוגמת הכפרים אצלנו. סוכמטה? מה זה היה? סוכמטה? בדיוק. סוכמטה. הורס אותו כליל. קורא לי מפקד החזית ואומר לי ככה, אם תרוס עוד כפר אחד ערבי, אתה עף מהצבא. ולכן הגליל היום ברוב ערבי. אז מי, מפקד משה כרמל אמר לך? בדיוק. זה היה רוח המפקד? בדיוק, בדיוק, בדיוק. טוב, לא. יזרקו אותי מהצבא, אני לא יכול לפרק. לא הייתי מפרק את הכפרים, הם לא היו היום ברוב. בסדר, אבל בכל אופן, ניצחון. הגענו לססה. ומססה הם נסעו בכביש אחד, ואני לאורך הכביש ללבנון. ובמכונית שלי יושב עוד קצין אחד על ידי, ואנחנו רואים ערבי עם רובה עומד על יד הכביש. עוצרים, אני מכנס. הוא נכנס, ולוקחים את הרובה, והקצין הזה אומר לי, עוד מעט יש פה מדרון, אנחנו נעצור ונזרוק. אתה לא זורק, אתה לא הורג, אתה לא עושה שום דבר, הוא ילך לשבי. ניצחון. אמנם ביום הראשון כשלנו, אבל ביום השני אנחנו עושים את המלאכה, אנחנו מגיעים לחניתה וכל זה. ססה. לא. מססה הלאה לאילון, חניתה, חטיבה 7 מגיעה עד לאילת, לכפר גלעדי, תוך 48 שעות. עכשיו, מה עלה? ואז מקלף התחיל לפרק, להעביר את היחידות למילואים. כי יגאל ידין אמר שהוא לא מוכן. אבל אתה קפצת קצת.
עוד, אתה קפצת קצת הלאה, כי מקלף כבר היה רמטכ"ל רק ב-50 ו... כן, כן, אבל אז התחיל כבר בן גוריון לדבר על העברה למילואים, ואומרים לי, חטיבה 9 עוברת למילואים, אתה מפקד חטיבה 6. ירושלים. ירושלים. טוב. מתי זה היה? ינואר 49? תראה, אני יכול לתת לך את התאריכים המדויקים. בערך. חטיבה 6 היא ירושלמית, וכל הקצינים הם סטודנטים, והחטיבה מצוינת, טובה. אמנם אין לי כבר הרבה משהו, כי כבר זה בשלב של גמר המלחמה, אני עדיין מחזיק את הקו מול הירדנים, ועדיין יורים, כן, ואנחנו מחליפים אש וכל מיני דברים, אבל הם כבר קרבות רציניים, ואומרים לי שאני צריך להחזיק את הקו של לטרון. בסדר, אני נערך בקרב של לטרון. אתה מדבר על קו לטרון, אבל מלטרון ומזרחה, כי לא מלטרון ולא באזור שעלבים למשל. לא, לא, לא. אתה מדבר על קו לטרון אחורי, כן. אני מחזיק את הקו, ובאחד המקומות יש למפקד מחלקה שהוא היה בגדוד 53 של לחם בנגבה, נשאר בחיים, עלה לדרגת מפקד מחלקה, והוא בחטיבה 6 מחזיק אחד המוצבים. מגיע אליי מפקד החזית, גיבלי, עם גיבלי, ואומרים לי... מי היה מפקד החזית? מרכז? תראה, היו אז 3 מפקדי חטיזיתות. אחד בלי יד, אחד בלי עין, ואחד בלי ראש. זה השלישי, שמו אני לא זוכר. ואומרים לי, תשמע, הרמטכ"ל, שר הביטחון, אומר שעל מנת למנוע מהערבים לבוא בלילות לכפרים ולחטט, צריך להרוג אותם ולהשאיר אותם על השבילים ולא לגבור אותם. אני אומר לו, פקודה בכתב, אומרים לי, השתגעת? דבר כזה אפשר לתת לה בכתב? איך שהוא, אני מאמין, יש מפקד חזית, קצין המודיעין. ואני נותן פקודה ליחידה הזו, בו מפקד המחלקה הזה מנגבה, ועל השבילים מתחילות גופות נפוחות של ערבים פה ושם. ומפקד המחלקה הזה אומר לעצמו, זה אמצע הקיץ. הגופות האלה יכולות, והחיילים שלי יכולים לקבל מחלות. אז הוא לוקח דליים עם נפט, שופך על הגופות ושורף אותה. אני לא יודע. מקבל פקודה להופיע מיד אצל בן גוריון. אני בא לבן גוריון, והוא אומר לי, אתה נתת פקודה להשאיר הרוגים ערבים בשבילים ולשרוף אותם? אני אומר, אני קיבלתי פקודה ממפקד החזית ומקצין המודיעין, הם מכחישים. אמרתי, טוב, כן, אני נתתי את הפקודה להרוג, אבל לא נתתי פקודה לשרוף. זו יוזמה של מפקד מקומי. אני מאשר את זה, מצדיק את זה, כי אחרת החיילים היו נפגעים מהגופות האלה. לוקחים את מפקד המחלקה הזה, מכניסים לבית סוהר, הוא יעמוד למשפט. קצין האקה הוא מה זה? אנחנו קראנו לו וסיזדס שטרסה. מה זה? וסיזדס שטרסה. והוא היה כמו אפרים בן ארצי, מאותו סוג של זה. והגבר הזה יושב בבית סוהר, ואני יודע שאם הוא יעמוד למשפט, זה לפחות 20 שנה. אני הולך למה זה. ואני אומר לו, אל תעמידו אותו למשפט עבור הריגה. תעמידו אותו למשפט עבור שריפת גופות.
זה הוא לא קיבל פקודה. אבל להרוג, הוא קיבל פקודה ממני. אז הוא אומר לי, אבל מכחישים את זה, מפקד החזית וקצין המודיעין. אמרתי, תראה, אם תעמיד אותו למשפט, עבור הריגה, אני מופיע בבית המשפט, ואני אומר, תסלחו לי, אני נתתי לו את הפקודה הזו. הוא אומר, אתה חושב שאני יכול להסכים שמפקד חטיבה יעמוד למשפט? אמרתי, תעשה מה שאתה רוצה. לא אומר, אתה לא תעשה את זה. אמרתי, אתה לא מכיר אותי. הגבר הזה לחם בשני הקרבות בנגבה, נשאר בחיים. אתה רוצה שהוא יגמור פה ב-20 שנה של בית סוהר? לא אצלי. טוב, הרמטכ"ל ידבר איתך. מתקשר אליי יגאל ידין. מה? אז אני אומר לו, מספר לו את המקרה. הוא אומר לו, מפקר החזית מכחיש. קצין המודיעין מכחישים שהם נתנו לי את הפקודה. אם אתה מאמין לי או מאמין להם, הוא אומר, אני מאמין לך. מה אתה רוצה? אמר, תוציאו את הגבר הזה מבית הסוהר. תאמיר אותו למשפט עבור שריפת גופות מיתות. ואז אני לא אופיע בבית המשפט. הוא אומר, תן לי כמה ימים. מצלצל לי ואומר לי ככה, יצחק, אני גאה שיש לי מפקדים כאלה. זה שהגנת על מפקד המחלקה הזו, כל הכבוד, אל תדאג. אנחנו מפטרים אותו מצהל, והוא הולך לאגד, להיות חבר, הכל בסדר. לא יהיה משפט בעניין הזה. מה זה? זה דברים ש... מפקד החזית היה אבידר? לא, מפקד החזית היה אומר לך, זה שבלי ראש, נו. רגע, בחזית המרכז? כן. כרמל? לא. תשמע, ואני מקבל פקודה שוב ממפקד החזית שבן גוריון הורה לשחרר את כל הסטודנטים לאוניברסיטה. ואני אומר לו, תשמע, יש לי 3,000 חיילים בקו החזית. כל הקצינים הם סטודנטים. איך? תן לי תחלופה, אני אשחרר אותם. אז הוא אומר, תחכה, בסדר, תקבל. אני מחכה שבוע. אני מחכה שבועיים, אז אני לא משחרר. פקודה לבוא למשרדו של בן גוריון מיד. בא למשרדו של בן גוריון, בן גוריון יושב על יד שולחן, אני סגן אלוף. מצד השני יש כיסא, הוא לא אומר לי לשבת. מה הוא רוצה ממני? והנה השיחה, מילה במילה. אתה מפקד חטיבה 6? כן. קיבלת פקודה לשחרר את הסטודנטים? כן. שחררת? לא. אתה לא בצבא יותר. אותו דיבלו. הוא לא שאל אותי למה. מוריד את הדרגות, שם לו לשולחן. ואני אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אפשר להסביר לך למה אתה לא שאלת אותי? הוא הכיר אותי יפה הרי. שמי מופיע 23 פעם ביומנים שלו. אז הוא קל לי ואומר, כאזרח, שף. אז מה, מי נתן לך את הפקודה? אני אומר, אני שר הביטחון. כאזרח אני לא יכול להתלונן על קצינים בצהר. דממה. אני רואה שהוא שקל ואומר, אז אתה שוב בצבא. זה לקח איזה 20 דקות. אני לוקח את הדרגות, שם על הכתפיים, וחושב, הוא יגיד אל הקום. לא, אני כבר יושב. אז אני אומר לו, כי בא אליי מפקד החזית, אמר לי, ואני לא יכולתי לשחרר, כי אני בקו חזית. אז הוא אומר לי, מי נתן לך פקודה אידיוטית כזו? הוא עוד ישמע ממני. מה הוא עשה איתו, אני לא יודע. אבל אני יצאתי חזרה, עם דרגות של סגן אלוף. איילון. לא. תמצא את השם, זה לא בעיה. והמלחמה נגמרת, כן. המלחמה נגמרת, ואז מתחיל פרשה, מי יישאר בצבא, מי לא יישאר בצבא.
כי בינתיים מקלב מעביר את כל ה... בסדר, ואני נקרא לבן גוריון. אתה תקים את הנחל. אני יודע מה זה נחל. אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, זה מהנוער, מההתיישבות, שצריך להקים יישובים, פירקו את הפלמח, אז מקימים מסגרת של נחל. אז אני אומר לו, כבוד שר הביטחון, אני לא מקיבוץ ולא ממושבה. מה אתה מטיל עליי תפקיד כזה? אתה תקים את הנחל ותפסיק להתווכח. זה תמיד היה מין דבר כזה. תפסיק להתווכח. יש לך פקודה, תבצע. הוא אומר לי, וסגנך יהיה משה נצר, והוא חבר קיבוץ. ואתה תהיה רק שנתיים מפקד הנחל, כי אתה מועמד לשריון. יש לו תוכנית רציני. טוב, אני אומר לו, איפה מפקדים? ייתנו לך מפקדים. ואני יודע שכל הקצונה הבחירה בצהל מתנגדת לנחל. כולל דיין, כולל לסקוף, כולל כולם. מה זה נחל? בנים, בנות יחד. 6 חודשים אימונים ואחר כך יעבדו במשקים. איזה מין דבר. נחל. אני מתחיל לארגן את המסגרת. שוב פעם. תראה, אני כנראה בעיני בן גוריון הייתי מומחה להקמת מסגרות. הוא ידע שאני גם קצין קרבי מעולה, אבל להקים מסגרת. כשכולם מתנגדים, אני יכול להתגבר לזה. ואני אומר לו, מפקדים? אז הוא אומר, תעשה קורס מפקדי כיתות. שולחים לי 120 בחורים מהתנועה הקיבוצית, יוצאים מהכלל. ובמשך 1.5 חודשים מאמינים אותם להיות מפקדי כיתות. הם אחר כך נהפכו מפקדי מחלקות ופלוגות וכך הלאה. יוצאים מהכלל. איפה היה הקורס? הקורס היה ב... תל חי? לא, לא, לא. הקורס היה במרכז הזה על יד חדרה. מחנה 80. ואני מתחיל לארגן את המסגרת, אבל אני יודע שבעוד 1.5 חודשים מגיע המחזור הראשון של הנחלאים, שברובם עולים חדשים, כי התוכנית הייתה שהבני הנוער הישראלי יהיו מעורבים באוכלוסייה, בעולים חדשים, וגם יחנכו אותם. אין לי מחנה. אז אני אומר ללסקוף, אז הוא אומר, אפרים בן ארצי, תן לך מחנה. הוא לא נותן לי מחנה. גם הוא מתנגד לנחל. כשאני כבר מגיע לשלב ממש של 2 שבועות לפני שהמתגייסים מגיעים, איפה הם מגיעים? אז הוא נותן פקודה לבן ארצי לתת לי מחנה מיד. אז הוא קורא לי. הוא אומר לי, יש לי בשבילך מחנה על יד ירושלים, מחנה אלמבי. ‫ארוס לחלוטין. ‫אני אומר לו, איך? ‫הוא אומר, הרי אתם נחל, תנקו אותו. ‫ומגיע המחזור הראשון ‫של 400 נחלאים ונחלאיות. ‫וחיים לסקוף קורא לי ואומר, ‫תכין בחדר יולדות. ‫בנים ובנות יחד. ‫טוב, בסדר. ‫כלומר, כולם מתנגדים. בסדר, מגיעים המחזור הראשון, ואני אומר, תוך 2 שבועות רק מנקים את המחנה. מנקים את המחנה, מקימים את האוהלים, כי אין איפה להיות, אין מים. אז אני מתחיל לצעוק, מה זה? יאכלו פה, אין מים, אי אפשר להתרחץ. אנשים מתאמנים כל היום, מנקים מקודם, אבל יצאו לאימונים. איך יכול להיות? אפרים בן ארצי, אין מים. אני למקלב. מקלב אומר לחיים בן ארצי, תבדוק, לך מיד למחנה ותראה שיהיו מים. אני כבר סיפרתי לך את הסיפור, איך אני... תספר בבקשה. בסדר. אבל אני זכרתי לו את העניין הזה של אוג'ה אל תחתה,
עם הכדורים 9 מילימטר. ואני אומר, אני שומע שאפריים בן ארצי צריך להגיע, אני אומר, הפעם אתה בידי. הוא מגיע, ואני יודע מה בבריגדה לימדו מפקד כזה. דבר ראשון, הוא בא לחדר האוכל, ממשש את השולחן אם הוא נקי. אחר כך הוא נכנס למטבח, קורא לי כל העובדים לראות אם הם לובשים יפה, עם כובע על הראש, מגולחים, נעליים מצוחצחות, הולך ומוריד צירים, הוא בודק, נקיים או לא נקיים. ואני כל זה הכנתי מראש, הכל יהיה בסדר, אבל הכנתי עוד משהו. אני קורא לרס"ר ואומר לו, איפה הביוב? כי ידעתי שהוא גם יגיע לביוב. אומר לי, הביוב, על יד המפקדה, תפתח את הכיסוי, תיקח דלי, תמלא אותו עם חרה של בני אדם, תלה אותו שמה, למעלה, ותסגור את המים, שלא יהיה טיפת מים. ובדיוק זה פועל מצוין. הוא מגיע ואנחנו מקבלים אותו ושותים ומדברים, איזה ניקיון, איזה יופי, איפה הביוב? הוא רצה לראות אם נקעו שם את השומנים. והוא מגיע, עומדים שם הקצינים שלי בחרדה לראות מה יהיה פה, והרס"ר מרים את המכסה, את היד פנימה, אוי, כולה בחרה. מים? אין מים. מגבות? אין מגבות. קם וברח. עם הידה, עם היד הזו, ליחרה. למחרת זרמו מים בשפע. דרך אגב, הוא לא עשה מזה שום דבר. אחר כך אמרתי לו, זה עבור 9 מילימטר של הוג'ה אל תחתה. קיבלת את שלך, יופי. טוב, בסדר. אני מקבל ידיעה שיש קורס לפיקוד ומטה. כמה זמן הקמת? כמה זמן היה שלב ההקמה של הנחל? שנתיים. תוך שנתיים הקמתי 6 גדודי נחל. 6 גדודי נחל. עם איזה סגל? משרד, תראה, זו הייתה עבודת פרח. הרי גם לא היו לי מפקדים. צריך הייתי לדאוג לכך שהמפקדים מקורס הממקפים, הם עשו עבודה מצוינת. ומשרד הביטחון הקים 37 מחנות בקיבוצים שלי שמה. לא, בסדר. יש קורס לפיקוד ומטה, ואני צריך גם להיות בקורס לפיקוד ומטה, ומשה נצר מחליף אותי. כלומר, למעשה, כמפקד מלא, אני הייתי אולי שנה, אבל שנתיים הייתי מפקד של הנחל. והנה יוצאות המחלקות הראשונות להתיישבות, ואני מקבל טלפון מנירם, אם לא רוצים לעבוד. רובם עולים חרשים, והם אומרים, אנחנו נתגייסים לצבא להילחם, אבל לעבוד במשק בשבילם לא רוצים. מרד. ואני ידעתי שאם המרד הזה מצליח, יהיה מרד בעוד אי אילו יישובים. ואני לוקח ג'יפ עם החיילים, עם רובים מקודנים, ובחצות אני נוסע לנירם. אני בא לנירם, ואני אומר שהמחלקה הזו, מסדר של המחלקה. מפה עושה את ה... קופץ אחד, חייל. הוא אומר, לא נעבוד. אנחנו חיילים להתאמן, להילחם, כן, אבל לעבוד בשבילם, לא. אני אומר לו, תעלה לג'יפ. והוא בטוח שהולכים להוציא אותו להורג. כי יושבים שם חיילים, הם רובים מקודנים. בסדר. ואני אומר להם, תביא אותו למפקדה שלי בג'ליל. המחלקה הזו, כשראה שולחים את המפקד שלו להוציא להורג למחרת בבוקר, מתחילים לעבוד כמו ילדים טובים. בסדר. אני מביא אותו לג'ליל, ואני אומר שם למפקד, תכניס אותו לחדר ל-48 שעות. תן לו אוכל, תן לו מים, אבל שום דיבור.
‫הוציא אותו לנוחיות, אם הוא צריך, ‫אבל אף מילה אחת. ‫אחרי 48 שעות, ‫תביא אותו למפקדה שלי. ‫הוא כבר היה על הברכי. ‫מביאים אותו אליי, ‫ואני ככה מסתכל, גבר, ‫יכול להיות מפקד מצוין, בנחל. ‫ואני אומר לו, ‫יש לך שתי אפשרויות. ‫או שאתה חוזר לנירה, ‫ונהפך עוזר למפקד של המחלקה הזו, ‫ואז אני מוציא אותך ‫לקורס מפקדי כיתות, ‫לקורס מפקדי מחלקות, ‫ואתה מפקד בצבא ההגנה לישראל, ‫אם לא, יוציא אותך להורג כמו כלום, ‫אין פה בעיה, מרד זה הורגים. ‫הוא על הברכיים, אומר לי, ‫המפקד, אני חוזר לנירה. ‫חזר לנירה, והמחלקה עובדת, ‫ואין מרד ואין שום דבר. ‫הכול בדרך אגב. ‫היום כרמלה מנשה הייתה עושה ‫ממך קציצות. ‫תראה, דברים שאני עשיתי ‫במלחמת העצמאות, ‫לו מישהו מהם היה עושה את זה עכשיו, ‫הולך בעצמו עם שני עורכי דין ‫לבית משפט. ‫אבל בימים ההם זה פעל מצוין. ‫לא היה יותר מרד, ‫ואני נקרא לבן גוריון, ‫והוא אומר לי, משה נצר, ‫מקבל דרך אגב. ‫בקורס הזה של פיקוד ומטה ‫הראשון בצה"ל ‫היה גם משה דיין חניך. ‫חניך, הוא היה מפקד חזית הדרום, ‫אבל הוא היה גם חניך בקורס הזה ‫יחד איתי. ‫ויש לי כמה תמונות, ‫יש לי כמה ציורים שלו ‫שהוא צייר שם בקורס. ‫והמעניין היה שבקורס שכל תרגיל ‫שאנחנו, הקצינים, התחלנו לדון, ‫הוא היה פותר את זה תוך רגע. ‫אז נתקוף מפה ונגמר, ‫והולך לפיקוד בכלל לא מתעניין. ‫ויש לי ציור אחד שלו, של שואל, ‫שצריך להיכנס דרך הגדר ‫לתוך עלול באיזשהו מקום, ‫ואיך הוא נכנס ואיך הוא יוצא, ‫היה כל רעיונות של משל היה. ‫דרך אגב, ‫שם גם נוצר הקשר הראשון שלי איתו, ‫שאחר כך גייס השריון, ‫הוא היה רמטכ"ל וכך הלאה וכך הלאה. ‫אומרים לי, אתה הולך להיות ‫מפקד חטיבה 7 של השריון, ‫ואתה תצא לצרפת ללמוד שריון. ‫בסדר, שריון, אני יודע מה זה. ‫אז אני אומר, בסדר, ‫אני רוצה לעבור קורס קצר של שריוני. ‫איזה קורס? אני אומר, ‫קורס שכל חייל רגיל עובר. ‫תנו לי טנק, שרמן, ‫תנו לי מפקד מחלקה כמדריך, ‫חודש ימים הוא מדריך אותי ‫כמו שמדריכים כל חייל בשריון. ‫זה אומר לנקות את הטנק, ‫זה אומר להחליף את השרשרות, ‫זה אומר לנהוג, ‫זה אומר לראות, ‫זה אומר כל מה שיש חודש ימים על ידי. ‫ואת המבחן אני זוכר. ‫אחרי החודש שכבר למדתי ‫את כל הדברים האלה, ‫אתה יכול לתאר לעצמך, חודש ימים. ‫הוא מביא אותי לתעלה. ‫ויש, התעלה היא בעומקה של 2 מטר. ‫הוא אומר, עכשיו המבחן שלך. ‫אם תרד לתעלה ותלך חזרה ‫בצד שני, עברת את הקורס. ‫הנשמה שלי יוצאת. ‫איך אני יורד לתעלה? ‫באומץ, ירדתי, עליתי, ‫הוא מוחא לי כפיים, בראבו, ‫אתה מפקד שלי. ‫קיבלתי את חטיבה 7. ‫טוב, תראה... ‫-אתה נוסע לצרפת, ‫מתי אתה טס לצרפת? ‫אני יצאתי לצרפת ללמוד ב-52. ‫לכמה זמן? ‫לשנה. ‫זה היה, תראה, העניין הזה של... ‫יש דברים שאני הייתי הראשון ‫שעשיתי אותם. נניח, אחרי שאמרו לי בצבא ‫שהם רוצים אותי שאני אמשיך לשרת, ‫ואני מקים את הנחל וכך הלאה, ‫אמרתי, רגע, אבל אין לי השכלה תיכונית. ‫אני לא עושה שום דבר ‫לפני שאני עובר מבחן אקסטרני של בגרות.
במקרה, קצין החינוך הראשי של צה"ל היה מורה שלי בפולין בבית ספר עברי. והוא הכיר אותי היטב, ואני אומר לו, אני לא נוסע לצרפת בלי תעודת בגרות. כי אני ידעתי שבצרפת, כל אלה שיהיו שם, הם עם השכלה לפחות תיכונית. דבר שני, אני שואל, מה יהיה הדרגה של הקצינים הצרפתים? אומרים לי, הכי גבוה רב סרן. אמרתי, אז תורידו אותי לדרגת רב סרן. אחרת אני לא נוסע. כלומר, מקודם השכלה תיכונית, ואחר כך תורידו אותי בדרגה. עכשיו, איך אני לומד צרפתית? אומרים לי, תיסע חודש ימים לפני זה לפריז, ושם יש בית ספר, אליאנס פרנסז. אז אומר, תוך חודש? בסדר. אתה לא מוכרח לדעת צרפתית טובה. אני מקבל 3 חודשים לגמור תעודת בגרות, אקסטרני. טוב, אם את תראה את התעודה שלי, זה מספיקים וכמעט טובים, אבל אני עובר. יש לי תעודת בגרות. אני נוסע לצרפת. אני אומר לאשתי, חודש ראשון אני נוסע לבד, אחר כך תצטרפי, אבל חודש הראשון הזה אני צריך ללמוד 24 שעות ליום. אני בא לשם, ויש נספח צבאי, והוא מתדרך אותי, והוא אומר, דבר הראשון, אתה צריך צרפתיה. אני לא בשביל. הוא אומר, ככה תלמד לדבר צרפתית. אמר, תפסיק לבלבל את הראש. יש, אני נשוי, יש לי בן. תלך לאליאנס פרנסז. תוך שנה אחת, תוך חודש ימים באליאנס פרנסז. שם 5 כיתות. אפשר לעבור מכיתה לכיתה כל יום אם אתה מצליח. אני גומר 4 כיתות באליאנס פרנסז. אני מדבר צרפתית. טוב, בסדר. תוך השהייה הזו של החודש ימים, אומר לי, אני אשמח הצבאי, תראה, אני רוצה שתכיר את כל הקצונה, אז אנחנו יוצאים עם הנספחים הצבאיים של המדינות ליום סיור בצרפת. אז הסגן שלי יוצא, אתה תתלווה אליו ותלמד איך מדברים, איך אוכלים, איך יושבים, איך... בסדר. אני יוצא איתם. ומגיעים לדיוויזיה צרפתית, ומפקד הדיוויזיה מקבל אותנו ומזמין אותנו ראשית לארוחת צהריים. וכמו שאנחנו נכנסים לאכול, אז יש שתייה קצת, אפריטיב. ונותנים לי כוסית עם יין ככה. ואני אומר, מה לכל ארוחות? מה, הוא חוסך יין? ‫ואני שותה את זה, ‫ואני מרגיש שאני מתעלף. ‫זה היה בקבוק יין בין 80 שנה או משהו, ‫אז נתנו לכל אחד ‫כמה סנטימטרים של יין. ‫הם ידעו מה זה, ‫אבל אני לא ידעתי, בלעתי את זה. ‫אני נשאל על הקיר, ‫ואני חושב, הסוף שלי. ‫איכשהו התששתי ונכנסים לחדר האוכל. ‫אז אמר לי, אני סגן, ‫אני נספח הצבאי, אתה תשב ממול, ותראה מה שאני עושה, אתה תעשה. יש אולם גדול, ויש שם איזה 60 נספחים, הוא יושב ממול ואני יושב ממול, והפקד יושב בצד אחד, אשתו יושבת בצד שני של השולחן, ומתחילים לאכול. כוסיות כאלה, בקבוקים כאלה, ‫כלים כאלה, מי יודע, ‫אף פעם לא השתמשתי בזה. ‫אז אני מסתכל מה הוא עושה, ‫ואני עושה בדיוק כמוהו, ‫פתאום אני רואה שהוא הופך כוס יין. ‫מתי אני הופך כוס יין? ‫וכמו שהוא הופך כוס יין, ‫אני רואה שאשתו של הגנרל ‫הופכת כוס יין. ‫אמרתי, רגע, אני לא אהפוך כוס יין ‫לפני שהגנרל יהפוך כוס יין. ‫מה היה? אצלו זה היה במקרה, אבל אשתו ראתה של זה, אז בשביל שהוא ירגיש טוב, גם היא הפכה כוס יין. אני לא הופך כוס יין.
אבל אני לומד איך לאכול. דרך אגב, כשאני הגעתי לצרפת, אז הנספח הצבאי אמר לי באחד הלילות, בואי איתי. ונכנסנו לאולם עצום, שהעיקרים מביאים שם את התוצרת שלהם, שבבוקר מחלקים את זה לחנויות. איזה בשרים, איזה ירקות, איזה דברים, איזה גבינות. חשבתי, רבנו של עולם, אנחנו בארץ מקבלים, אתה יודע. צנע. כן, צנע. וצריך לשלוח הביתה קצת מכל העניין הזה. טוב. אני גומר את הלימודים, אנחנו נוסעים למחנה של נפוליאון. מגיעים לשם, ואשתי מגיעה עם הבן הצעיר, והוא בכיתה א'. אנחנו משתכנים בבית מלון. בעל בית המלון יש לו שלושה בנים. יש לו רופא, יש לו מהנדס, ויש לו טבח ראשי. על שניים האחרים הוא לא מדבר, הוא מדבר על הטבח ראשי. ודבר ראשון, אני צריך להכיר את הטבח ראשי. ולוקח אותי, מכניס אותי לטבח ראשי, גבר מלובש לבן עם הכובע, ועושה תרנגולות על צלי. ועומדות חביות עם יין, וכל פעם הוא מתיז יין אחר מחבית, ומגלגל, וכשזה גמור הוא אומר, איזה חלק אתה רוצה? וכשאני מראה לו את החלק, אז הוא נותן לי צלחת, חותך לי את החלק, הוא אומר, תשב לאכול. מה שנקרא קוק עובה, קוק עובה, בסדר. ואני מתאקלם שם בבית המלון, ומתחיל להגיע לשיעורים, ואני דובר ספרדית, צרפתית. ויש שם יחידה, בתוך בית הספר של נפוליאון, יש שם יחידה רוכבי סוסים, שהיא קיימת, הייתה קיימת עד אז, והם הטנקים של נפוליאון. ודבר ראשון, צריך ללמוד לרכב על הסוסים האלה. לרכב על הסוסים האלה צריך מכנסיים מיוחדות. לא רכבתי על סוסים. אני צריך ללמוד לרכב על סוסים, ואני מתחיל להתאמן. ויש שם אחד הקצינים, הוא ממדינתו של נפוליאון. קורסיקה. ואנחנו מתיידדים, כי בקורס הזה, יש שני סורים, אחד מפקד חטיבה, אחד רב סרן, איטלקי אחד וישראלי אחד. ואני לא מתחבר, זה לא הולך, כי הקצינים הצרפתים הגיעו מאינדונזיה, מהמלחמה, ובאו לאימונים על טנק חדש אמריקאי שהצרפתים קיבלו, כן, פטרן. ואומר לי הקורסיקאי, תעזוב אותם. אנחנו, אומר, אנחנו בסדר. מוציא לי מפה. צרפת קטנטונת, קורסיקה. אומר, בלי נפוליאון הם שווים משהו? הם לא שווים שום דבר. אומר, אל תדבר איתם, אין לי איתם שום דבר. הישראלי מוצא חיים ביניי. אני אומר לו, תגיד לי, איך מתנהגים פה? אומר, שלושה דברים. אתה צריך לשתות כל יום לפחות בקבוק יין אחד. אתה צריך לעשן. ובלילות אתה צריך להתרוצץ עם בנות. אמרת לו, תשמע, אני לא מעשן. אני לא יכול לשתות בקבוק יין. אני גם לא מתרוצץ עם בנות. אומר, אל תדאג. את היין תיתן לי. את השון תגיד שיש לך מרוב האישון אצלך הריות לא בסדר. ויאללה בנות, אני אספר כל בוקר איפה שהיית יחד איתי, הכל בסדר. ואנחנו נפחים לידידים, תשמע. ויש שם שני אסורים. ואני מגיע שם בדרגת רב סרן, אז אני אחד מהחבר'ה. אחד שם הוא סגן אלוף.
אז נותנים לו ג'יפ עם נהג, ונותנים לו שולחן מיוחד לאכול, והם גם לא יודעים איך לאכול. כשנותנים להם מרק, הם שמים לחם בפנים ובוחשים. והצרפתים לראות מישהו חיה אוכל בצורה כזו, הם לא יכולים לשבת על ידו. אז כל יום מחליפים שם, הרי אי אפשר להשאיר אותו לבד. ואני זוכר שבוקר אחד אנחנו יוצאים לתרגיל, והוא יושב על יד הנהג, מפני שהוא לא יכול לשבת יחד איתנו. אז אומרים לו, אתה תוביל את המכונית לתרגיל, הוא טועה בדרך. יורד גשם מבול, פתאום המכונית נעצרת, והוא יורד אחורה, פותח את הווילון ואומר, איפה אנחנו? והצרפתים מושכים אותו לתוך המכונית. רטוב כמו כלב. הוא ברח אחר כך. ואומר, שף פה, ואחד מהם נכנס לנהג, הוא מביא את המכונית למקום התרגיל, הכל בסדר. ואני חושב, התפטרתי. והנה אנחנו נמצאים בגרמניה. הקורס ברכבת מיוחדת נוסע מצרפת לגרמניה למחנה האימונים של רומל. מינשינגן, אני חושב, מינשינגן. שם יש עוד הכל מוכן, ממוכן. שדה אימונים של טנקים, של שריון, אנחנו שם צריכים להיות חודש ימים. אני באים לשם, אומרים לי, אתה תקבל 10 מר גרמנים כל יום. אומר, כל חייל צרפתי או אנגלי שנמצא בגרמניה, ממשלת גרמניה משלמת לכל חייל 10 מר. טוב, בסדר. אני נכנס למחנה ואני אומר שם, כן, אני מדבר פולנית, אני מדבר צרפתית, אני מדבר אנגלית, ואלה בשום אופן רק צרפתית. אז הם אומרים לי, תגיד לי, אצלכם לומדים רק שפות? לא, בסדר. נכנס לשם, ואחרי אימונים יש בגדים מלוכלכים, אני אומר, איפה מחפשים פה? אז אומרים לי, אתה רואה את העיירה הזו? תלך לכל בית הכי יפה, עם הבגדים המלוכלכים שלך, דפוק בדלת, ותשאל את האישה אם הוא מוכנה לחבס לך את הבגדים, היא תחבס לך את הבגדים. ואני מכין לי הרימה של בגדים מזוהמים ומלוכלכים, ואני מסתובב בעיירה ואני רואה וילה מפוארת. אני ניגש, לוחץ בכפתור, אני במדים של צה"ל. לוחץ בכפתור, יוצאת אישה, יחסית צעירה, ואני אומר לה, אני קצין בישראל. אומרים לי שאת מוכנה לחבס את הכביסה שלי. היא אומרת, בטח. לקח את החבילה ואומרת לי, יש עוד ישראלים במחנה. תגיד להם שיבוא אליי עם הכביסה המלוכלכת. אז יש לי מי שחבס. דרך אגב, כשאני עברתי את הגבול הגרמני מצרפת, תוך הרגשת שנאה איומה, וראיתי מהרכבת שמורדות האדמה של פסי הרכבת מלא ירקות. בשדה מחרישות עם פרות שגוררות את המחרישות, והם עובדים עבודת פרח. מפעלים שהשן יוצא מהרובה, אבל אין גג למפעל. אמרתי רבנו של עולם, איזה עם מיוחד. רוצחים מצד אחד, ואנשים, חריצות בלתי רגילה, שקט ושלווה, ואף אחד לא מתלונן, ואף אחד לא אומר, מוכנים לשרת אותך בכל דבר שאתה רוצה, רק תשלם כמה גרושים שם. בסדר, אני מתאמן, והחבר שלי הטוב מלמד אותי איזה דבר ממחלי הדגים אני צריך לאכול, הכל בסדר, ומגיע השבוע האחרון של הקורס. ואני בסדר, אני מדבר צרפתית, אני משתתף בתור תרגיל, אני מצבל ציונים, ואני אומר, אני לא חוזר ארצה בלי תעודת גמר. היו שום השניים לפני זה, הם לא עבור בחינות, שום דבר. כן.
ואנחנו יושבים שבוע לפני גמר הקורס, בלילה, ושותים את הדיג'סטיב, ואני שומע שיחה בין מפקד הקורס הגנרל לקצינים הצרפתיים, שביניהם השישה יהודים. הם לא אמרו לי שהם יהודים. איך אני ידעתי שהם יהודים? כי עם אחד נסעתי באוטובוס לתרגיל, אז אני רואה שהוא כותב A, B, G. אז אני לוקח את זה, את הנייר שלו, אני כותב א', ב', ג'. אז הוא מתחיל לקרוא א', ב', ג'. יהודי לכל הרוחות, לא אמרת לי שאתה יהודי. אנחנו יושבים ואני שומע שהם קראו קצת שיקורים אחרי האוכל, ואני שומע שקצין אחד צרפתי שואל את הגנרל, אז מי יהיה ראש הממשלה שלנו עכשיו, הנשיא שלנו? אז הוא אומר לו, לסל ז'ביב מנדס פרנס, יהודי. והסורים ישבים, אני אומר לכל הרוחות, הוא מבייש אותי פה בפני כולם. אז שואל הקצין, למה יהודי המלוכלך הזה יהיה הנשיא? אז הוא אומר לו, למי כל הכסף בצרפת? מי שולט על העיתונות, למונד, היהודים, הוא יהיה הנשיא שלנו. אני שותק, אני לא יכול להתערב. אני מחליט שלמחרת אני הולך, לא הולך לאימונים. אני יושב בחדר, ובערך כולם יצאו בשעה 7 לאימונים, ב-9 דופקים בדלת, הגנרל אצלי. אתה חולה? אמר לו, לא, אתה העלבת אותי אתמול בערב, ואני לא יכול להיות יותר בקורס הזה. ואני פניתי לנספח הצבאי שלנו, שיאשר לי שאני לא פניתי בכלל, שיאשר לי שאני עוזב את הקורס. אני לא יכול להיות בקורס שמעליבים אותי. אני העלבתי אותך? אומר לו, כן. אתמול בנוכחות שני הסורים, ובנוכחות הקצינים הצרפתיים, אמרתי שנשיא יהיה היהודי המלוכלך, מנדס פרנס. ואני יהודי. זאת אומרת, אתה יהודי? אתה לא יהודי, אתה ישראלי, אתה לא יהודי. הוא אומר לי, יש לי פה שישה יהודים. הם אמרו לך שהם יהודים? אתה ישראלי, אומר, אני מצטער. בלי תשובה מהנספח הצבאי שלנו, אני לא יכול להתאמן. בסדר? אחר הצהריים הוא בקר שוב. הוא אומר, אני מוכן הלילה לבקש סליחה ממך בפורום כל הקצינים. אני הרי לא פניתי בכלל, אני ידעתי שלא יאשרו לי גם אם אני אפנה. אבל רציתי לעשות רושם. אז אני אומר לו, אני מצטער מאוד. גנרל צרפתי, מפקד הקורס, לא הולך להצטדק על דברים שאמרת בפורום כל הקצונה. אמרת, אמרת, אבל... אז הוא אומר לי, אז תצא מחר לאימונים. אני אומר לו, הלילה אני צריך לקבל תשובה. לא קיבלתי, למחרת אני יוצא לאימונים. אני קיבלתי תעודת גמר, אל תשאל. אני חושב שיותר ממה שעשיתי, הוא ידע שאני בדרגת אלוף משנה כבר. כן. כבר היית אלוף משנה. כן, אלוף משנה. והסורי הזה, שאף אחד לא רוצה לשבת איתו, ושהוא יסתלק משם, כן, בושה וחרפה. ואני, ישראלי, מתחבר עם כולם, תותחן, אני אוכל את כל האוכל שלהם, איפה? החבר שלי היה אוכל את כל האוכל. כי היו יוצאים בבוקר לתרגיל, היו מקבלים סנדוויץ' כזה, שניים, ושני בקבוקי יין. כל צרפתי היה גומר את שני בקבוקי יין תוך היום, ושני הסנדוויץ'ים הגדולים. עכשיו, אני הייתי מביא לקורסיקאי סנדוויץ' אחד גדול, ושני בקבוקי יין. אז הוא היה גומר שלושה בקבוקים במשך יום. טוב. אני חוזר ארצה, ועם ציון בכיר, עם תעודה מושלמת, של, דרך אגב, בתעודה הוא לא כתב לי רב סרן. בתעודה הוא כבר כתב לי
קולונל. ומזמינים אותי לרמטכ"ל ואומרים לי, התודעה הזו, ראשית זו פעם ראשונה. עכשיו, כל מי שיוצא לצרפת צריך לעזור עם תעודה. כזו. כן. כזו או אחרת, אבל תעודה. ובחודש האחרון של הקורס מגיע דיין לצרפת. מגיע לצרפת ומבקש שאני אתפנה מהקורס ליום אחד לפריז, הוא צריך לדבר איתי. הוא נפגש איתי והוא אומר לי, אני אהיה רמטכ"ל, ואתה מפקד גייסות השריון. אני אומר לו, יש שריונאים? הוא אומר, תשכח עליהם. אתה היית בקורס עכשיו, אתה מפקד גייסות השריון. אני אומר לו, באיזה דרגה? הוא אומר, דרגת אלוף. בסדר. אני חוזר ארצה ומחזירים אותי לפקד על שריון שיש לי את חטיבה 7, יש לחטיבה 27. מילואים. כן, מילואים. ואני מתחיל לתרגל בשריון ואני מחכה שאני אקבל את המינוי הרשמי. מי היה מפקד חטיבה 27? חטיבה 27 היה מאמר עכשיו במעריב לפני יומיים. מה שמו, נו, כן, טוב. בסדר, ואין לי מינוי. אני כבר מפקד גייסות השריון. ועדיין לא יודעים אם מפקד גייסות השריון יהיה תת אלוף משנה או אלוף. אני בא לדיין ואומר לו, אתה היית בצרפת איתי. אמרתי שאני אהיה מפקד גייסות השריון. אז תחליט. אם אני מפקד גייסות השריון, אני רוצה את הדרגה. אם אתה לא רוצה את הדרגה, תמנה את מישהו אחר מפקד גייסות השריון. אבל אין אחר. ואני מקבל מכתב ממנו, הוחלט שמפקד גייסות השריון זה אלוף משנה או אלוף, ואתה אלוף מפקד גייסות השריון. בסדר, דרגה. מכובדת, אני הקצין הבכיר ביותר בצה"ל. פורץ הפרשה של לבון. בן גוריון מתפטר פעם שנייה, כי פעם ראשונה הוא התפטר בהפוגה הראשונה. כי בהפוגה הראשונה התפטרו כל הקצינים הבכירים של ההגנה ואמרו לו, אתה לא רוצה אותנו, יש הפוגה, תקים עכשיו את הצבא לבריגדה. הממשלה לא אישרה לו את זה. ואז היות וכל ההפוגה הייתה חודש, פחות שלושה ימים, ומלחמה התחילה מחדש, לא הייתה לו ברירה אלא לחזור. אבל מיד אחרי זה הוא התפטר שוב, כי במפלגה לא אמרו אמן על כל מה שאמר בן גוריון. דרך אגב, הוא היה דוג אישית גבוה, אבל לא מסוגל היה לעבוד עם בני אדם. אם מישהו אמר משהו לא, הוא לא יכול היה לעבוד איתו, ואחר כך הממשלה לא הסכימה שהוא יהיה דיקטטור. ואז הוא התפטר ושרת, התמנה להיות ראש הממשלה ושר הביטחון לבון. ואני מפקד גייסות השריון. וכקצין בכיר אני בן בית אצל לבון. היה גם עיתונאי מדנמרק, שהוא גם עכשיו עיתונאי בדנמרק. גם פונדק. כן, לא, אבא של דן פונדק, אבא של דן פונדק, ששנינו, הוא ואני היינו מספר פעמים בארוחת צהריים אצל לבון. ואני ידעתי שכל הפרשה במצרים, לבון לא ידע דבר, לא אישר דבר, ושזה תוכנית של גיבלי. מאיפה אתה יודע את זה? מפני שלו לבון היה מאשר, הוא היה הולך לקבל אישור של שרת. הוא לא היה עושה, שום מקרה, לא, 100%. שרת לעולם לא היה מאשר, לא. זה שהוא לא ידע 100%. מי ידע? גיבלי, שהוא בישל את הדייסה, דיין ופרס, ידעו שתחת
תלחת, שרת ולבון, אין להם שום סיכוי להתקדם. הם לא היו מאנשי פרט, מאנשי לבון ומאנשי שרת. האמת היא שצריך היד בן גוריון חזרה, כי המדינה הייתה עדיין בשלבי הראשונים, ושרת לא היה ראש ממשלה בשביל דבר כזה. אבל הולכת לבשל את הדייסה במצרים, על מנת לזרוק את זה אחר כך על שרת ועל לבון, זה מעשה הלכלוך הראשון של מדינת ישראל. והם בישלו את זה. ושלא יספרו לי, גם דיין וגם פרס ידעו בדיוק מה גיבלי מבשל. וגיבלי היה מאוד, והוא אמר לעצמו, אם זה יצליח, יופי. אם זה ייקשל, נזרוק את זה עליהם. היות וזה נכשל, זרקו את זה על לבון. ופונדק צרח לבון, לא, מעורב בזה. אז לא נתנו לי את הדרגה. ואני 3 שנים מפקד גייסות השריון, תפקיד אלוף, אני גם גמלאי אלוף, אבל דרגה לא נותנים לי. אז אתה משמש גם כמפקד חטיבה 7 וגם... לא. לא. אני כבר מפקד גייסות השריון. דרך אגב, אתה רואה את התמונה הזו של שריון. זה מה שקיבלתי ב-54. אני העמדתי 2.5 חטיבות שריון למבצע סיני. איך? הרי כלים לא היו לנו. וכל הכלים שאתה רואה פה, בכל כמה גדול לא מסוגלים היו לראות. התותחים היו סתומים בפלסטלינה. אני זוכר שבשני מצעדי יום העצמאות, אני נסעתי בראש השריון על טנק. וכולם מחאו לי כפיים. אני חשבתי לעצמי, אם תדעו עם איזה גרוטאות אני נוסע. אבל, טנקים, כן. שריוניות. בסדר. עכשיו, 2.5 חטיבות, חטיבה 7, 37. חטיבה 7, 27, חצי 37. כן. עכשיו, איך? בספרו על משה דיין, באחד הספרים שלו, כתוב בסוף הספר, שהוויכוח של פונדק עם דיין היה, כל פלוגת טנקים לחטיבה או שריון במרוכז. דיין אמר, אתה תאמן לי כל פלוגת טנקים לחטיבה. אמרתי לו, הרי זה במלחמת העולם השנייה נכשל. לו הצרפתים היו מחזיקים את הטנקים במרוכז, הגרמנים לא היו יכולים לפרוץ. לא עזר שום דבר. אז הוא דיבר, ואני אימנתי צוותים. כאשר לפני, חודש לפני מבצע סיני, הצרפתים החליטו לשלוח לנו ציוד נשק, טנקים ומשוריינים, הצוותים היו מוכנים, כי לאמן צוות טוב זה שנה. עכשיו, המלחמה פורצת, הנה, עוד חודש. היו מגיעות אוניות מצרפת עם טנקים ועם משוריינים, מגיעים לאשקלון. באשקלון היו עולים צוותים שלי על סירות, פוגשות את הטנקים כמה מאות מטרים מהחוף, נכנסים לטנקים ולמשוריינים, הצרפתים מגיעים מהר לחוף, הטנקים יוצאים עם צוותים מוכנים למלחמה. כן. אבל אני כבר הרוג. איזה טנקים? קיבלנו אמיקסים? קיבלנו... לא, לא, האמיקסים הגיעו מקודם. כן. אבל הם שלחו שרמנים טובים, הם שלחו זחלמים, הם שלחו ציוד מצוין, עם כל התחמושת, עם הכל, וזה ירד באשקלון בחוף, ויש 2.5 חטיבות שרים. חודשיים לפני מבצע סיני, ואני כבר, אני אומר למשה דיין, עוד לא ידעו שתהיה מלחמה, אני אומר למשה דיין, אני כבר... כמה זה?